רבנו הקדוש מברסלב כותב שהתורה נסתיימה בשבירת הלוחות, כל היד החזקה אשר עשה משה לעיני כל ישראל, ומיד אחרי זה בראשית. אז אומר הרב, מה זה שבירת הלוחות? אומר הרב, ומסיימים את התורה בפסוק לעיני כל ישראל שהוא משה שיבר את הלוחות, כי זה עיקר התיקון והגבורה של משה רבנו. התיקון הכי גדול שמשה רבנו עשה בעולם זה הוא שבר את הלוחות. למה? שהמשיך תיקון נפלא על ידי שבירת הלוחות, כדי שיוכל כל אחד בישראל לסלק מוחו ודעתו בכל פעם ולשכיח מדעתו כל מה שעבר. אחד מהתחבולות של היצר רע שמשאיר לו זיכרונות בחטאים שלו, משאיר לו זיכרונות מהכישלונות שלו, משאיר לו זיכרונות מהעוגמות נפש שהוא עבר, וזה יוצר לו מחסום בלעבוד את השם, יוצר לו מחסום. משה רבנו הראה שברי לוחות, שהוא שבר את הלוחות, כתוב ירדה שכיחה לעולם. לפני שמשה רבנו שבר את הלוחות, דם היה לומד תורה ולא היה משכיחה. כשמשה רבנו שבר את הלוחות, הוא הביא שכיחה. לוחות ושברי לוחות מונחים בארון, צריך לדעת לשכוח. מה שהיה היה, נגמר. אדם חטא, אדם טעה, אדם נפל, התחיל מחדש, בראשית. אם אתה תישאר תקוע במה שעשית, אתה לא תתקרב לשם. יצר יגיד לך, אדם שרוע, אדם נעלח, אדם מושחת כמוך, אדם פושע כמוך, בא לעבוד את השם. אומר רבי נחמן, התיקון הכי גדול של משה רבנו, שהוא לימד אותנו איך שוכחים. חותכים את הכל, את העבר, אין עבר. עבר עין, נגמר. מה שהיה, היה, בדיוק כך. מה שהיה, היה, העיקר להתחיל מההתחלה, די, די, די. מה שהיה, היה, העיקר לא לפחד כלל, לא, יוי, יוי. בדי תגן אותי לגמרי, תאיר לי את הנב. אוי, אבא תדגן אותי לגמרי, תאיר לי את הנשמה. נחל, נחל, והמקור, מקור חוכמה, לי, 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 נחל. והמקור, מקור חוכמה, יאי, יאי, נחל, נחל, נובה. מקור מקור חוכמה, יאי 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 יאי, נחל נחל, מקור מקור. אדם תפס אשתו, עשתה איזה משהו לא טוב, די, מה שהיה היה, נגמר. אסור להזכיר לבעל תשובה מעשיו הראשונים, די, תחתוך את זה מהחיים שלך, זרוק את זה מהראש שלך, כדי שיוכל להתקרב לשם. אומר רבנו הקדוש, אם אדם לא ישכח את מה שהיה, הוא לא יכול להתקרב לשם. ורק יתחיל בכל פעם מחדש, ובזה מסיימים את התורה וחוזרים ומתחילים מחדש, בראשית ברא אלוהים, כי זה עיקר התשובה. וזה בחינת לוחות ושברי לוחות מונחים בארון, כי הלוחות הם בחינת זיכרון. צריך לזכור, תכף נראה מתי צריך לזכור את העוונות. שאם מישהו מעלים אותך, פוגע בך או גונב אותך, אז צריך לזכור את כל העוונות שלך. ריבונו של עולם, העוונות שלי, מגיע לי להיות בעלין. מגיע לי את הכיסא גלגלי, מגיע לי. ברוך השם שאני נוסע באוטו ואני בריא, ואני... אז הוא העלים אותי, שלפי העוונות שלי מגיע לי הרבה יותר גרוע מזה. זה לוחות. יש לוחות ושברי לוחות מונחים בארון. כי הלוחות הם בחינת זיכרון. כי כלל התורה שצריך לזוכרה ושני לוחות הברית הם בחינת שכחה, ושברי לוחות הם בחינת שכחה. ושניהם מונחים בארון. כי אי אפשר לזכות לתורה כי אם על ידי שכחה, על ידי שישכח ויסלק מדעתו כל מה שעבר עליו, ושלא ייפור על ידי הזיכרון. בפעמים בין אנשים, הרב, עשיתי חטא כזה וכזה, עשיתי חטא כזה וכזה, כתוב ככה צומות, כתוב ככה... אתה יודע מה התיקון שלך? מה? לשכוח את זה. לא היה בעולם. אז איך תקן את העוון הזה?
יבוא הקדוש ברוך הוא יגמור את התיקון שלך, אתה לא צריך לדאוג לזה. שלח לך קפסולות קטנות של מרירויות, זה יגמור לך את כל התיקון, את כל המוגלה הזאת של העוון הזה. אתה לא צריך להתעסק איתו. זה דרך חדשה שחיבש רבי נחמן מברסלב. כולם לפניו אמרו, צריך צומות, עניות, וסיגופים, ורבי נחמן אומר, אני הבאתי דרך חדשה. אני הבאתי, איך אומרים? כביש 6, בלי רמזורים. תרביץ אותה, סע כל הדרך. והוא אומר הרב, כי בעניין הזיכרון והשכחה צריך לפלס דרכיו, כי אף על פי שצריכים לזכור מאוד את התורה, אף על פי כן השכחה היא טובה גדולה מאוד, כי יש הרבה דברים שצריך לשכוח. יש דברים שצריך לשכוח, לשכוח אותם. נעלים את זה מהזיכרון שלו, לא היה דבר כזה מבחינתי. לכן אומר משה רבנו, השבח הגדול של משה רבנו שידע לזרוק את הלוחות על הרצפה, ידע לשבר את הלוחות. הוא אומר, אין תיקון יותר גדול מזה שעשה משה רבנו. ישר כוחך ששיברת. לימד אותנו שכל אדם יצליח לסלק את דעתו ומחו. תדעו לכם, הרבה פעמים אנשים עובדים על דברים מסוימים, אחד עובד על הכעס, מתפלל, לומד ספרים, לא עוזר לו. לא ניסיון ראשון הוא כועס. אז אומר הרב בן נחמן הקדוש בשיחות הר"ן, אומר, תדע לך, יש אנשים עובדי השם שאין השם יתברך מראה להם מה שפעלו כל ימי חייהם, רק אחר מותם בעולם הבא, אז יראו מה שפעלו. ואמר לו דבר זה עניין התחזקו לב וליפול בדעתו, מה שכבר עסק בעבודת השם ועדיין אינו רואה בעצמו שום פעולה, כי יש שאינו יכול לראות כל ימי חייו מה שפעל כי אם לאחר כך. יש אדם שהשם נותן לראות בחיים את התוצאות של העבודה שלו. התיקון שלך לא לראות את זה בחיים. התיקון של הנשמה שלך שאתה תעבוד על קדושה, תעבוד על דברים של תורה, ואתה לא תראה תוצאות. אבל כשתגיע העולם הבא יגידו לך, וואי וואי, בוא תראה איזה שמירת עיניים הייתה לך. אני, לא, פה בעולם הזה לא ראיתי תוצאות, שם ראיתי תוצאות. עבדת על זה, התפללת על זה, למדת בספרים, הצלחת לעשות כנסות, דברים. לא הצלחת פה בעולם הזה, כי בעולם הזה אסור לי להראות לך את התוצאות, זה התיקון שלך. יש אנשים, אומר הרב, שאין השם יתברך מראה להם מה פעלו כל ימי חייהם. הוא לא יכול לראות כל החיים שלו מה הוא פעל. עובד על שלום בית, שיהיה שמח בבית, שלא יהיה מריבות, שלא יהיה מחלוקת. הוא לא רואה את זה. כל פעם מריבות, כל פעם מחלוקת, כל פעם קטטות. מה הוא לא מנסה לעשות? לא הולך לו. התיקון שלך בעולם הזה לא לראות את השלום בית. אבל בשמיים רושמים לך, יש לך שלום בית אתה. איך יכול להיות? אבל לא היה לי. כי זה התיקון שלך, לא לראות את התוצאות בעולם הזה. יש אנשים שהתיקון שלהם לא לראות את התוצאות בעולם הזה. לעבוד את השם בתוך החושך, בתוך הבלבול, בתוך הערפל. אני לא רואה שום תוצאה, אני עובד שנים. אדם עובד על עין טובה, השם, שאני אראה את האנשים, כל אחד שרואה אותו, קנה בו, שונא אותו. בונו של עולם, איזה בלעם אני? איזה עין רעה יש לי? הוא מחפש את הרע באנשים, למה? אתה נשתנים. זהו, אני עובד על עצמי, לא רואה בשתי דברים רעים. רק בעל הבית, היה בגבת זרוקה על הרצפה, בעל הבית, אומר, איזה עצלנית, איזה עצלנית. מה, אבל היום דיברתי עם עצמי שאני לא... לא מצליח. לא מצליח. חוזר מה בכנסת, אשתו עוד לא קמה, תראה, זה עוד פעם, עצלנית הזאת היא לא קמה, תראה מה זה. עכשיו הילדים יחרו לבית ספר בגלל הטוב. אבל אמרתי, לא לראות רבה אנשים. אמרתי, רואים רק את הטוב, רואים את הטוב, לא רואים... לא יצליח, לא מצליח. זה התיקון שלך בעולם הזה, לא לראות את ההצלחות. אבל כשתגיע לשמיים, יראו לך איזה עין טובה הייתה לך. כי זה עבודת השם שלך. מתוך חושך, מתוך הבלבול. זה התיקון של הנשמה שלך. שאתה לא תראה תוצאות. ואדם לא מתייאש. ממשיך, לא רואה תוצאות ככה שאתם רוצים, שאני לא אראה תוצאות. רבנו שק בקול גדול, אין שום ייאוש. אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בה. רבנו שק בקול, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש, אין שום ייאוש בעולם כלל. מצווה לה להיות בשמחה, להיות בשמחה.
מצווה גדולה להיות בשמחה להיות ואומר רבי חיים צ'רנוביץ וזהו שאמר שאם יבעת וראי ובשכחי עמך ובית אביך ככה מתחיל המדרש כי העיקר התחלת התורה הוא על ידי השכחה אתה רוצה להתחיל את עבוד השם תשכח מה היה לפני דקה תשכח אבל עשיתי עבירה תשכח ממנה לך פלל עכשיו לך תעבוד את הקדוש ברוך הוא לך תלמד תורה לך תעשה חסדים לך תדבק באלוקים לך תעשה התבודדות אל תשכח דקה מה היה לפני כן אם אתה תזכור מה היה אומר רבי חיים צ'רנוביץ יצר לא ייתן לך והעיקר הוא להוציא כל אחד מעצמו עצות שאפילו אם הוא כמו שהוא ישכיח מדעתו כל פעם מה שעבר עליו ישכיח לא רוצה לזכור את זה לא היה דבר כזה לא זוכר דבר כזה רק ככה תוכל לחזור לעבוד השם אבל אם תישאר עם הזיכרונות של העבר מה עשיתי, איך חטאתי, איך פגעתי בו איך קיללתי את אשתי איך... תשכח מזה שברי לוחות מונחים בארון צריך את השברי לוחות צריך גם את הלוחות תכף נראה מתי צריך את הלוחות אבל קודם כל שברי לוחות שברי לוחות אומר הרב כן ושלא יאמר האדם בדעתו הנה חטאתי, עביתי, פשעתי ועברתי ושיניתי ושילשתי עד אין תקנה ואיך אבוא לפני השם כבושת גנב כי ימצא כבושתי ממעשיי לשוב לפניו לדווקא בו ואיך ירמוס חצריו ואיך אספה חוקה וכמה פעמים חזרתי לפניו בתשובה והבטחתי לבורי שלא לשוב לכסלה ושאלך בדרכה בשמו מצוותיו וחוקיו ובכל פעם חזרתי לסורי ככלב השב על קיאו כמה פעם הבטחתי לך השם שאני לא אחטא בזה כמה פעם הבטחתי לך עוד פעם תבוא אליי אפילו מיליון פעם זה מה שהשם רוצה הרוצה בתשובה, עוד פעם תעשה תשובה, אני רוצה עוד פעם, עוד פעם תעשה, עוד פעם, כן, עוד פעם תעשה. וצריך איתך, תגיד לי מה אתה עובד על הקדוש ברוך הוא, כבר אלף פעם הבטחת, לא אלף פעם נכשלת, אתה רוצה באלף פעם ואחד עכשיו להשתנות? כן, באלף פעם ואחת אני אצליח. לא הצלחתי אז באלף שתיים, לא באלף שתיים אז במיליון, במיליון אני אצליח בסוף. אין שום יאוש. לא משנה מה עברת, אין יאוש. אין יאוש. אני אמשיך לעבוד את השם. והשם הטוב יתקן אותי, יגמור בעדי. אלחום בסלח אבי חנון רמקי על תבן שלומך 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 אלחום בסלח אבי חנון אלי אגלה עזריהו ונענה לי סעד מעודך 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 אלחו בסלח אבי חנון אלחו בסלח אבי חנון רב גאל את הבית איגון דר עזרי הדור ננה לי היום ראש חודש אתם לא שרים אני אומר מה אתם עייפים ראש חודש דר מעודך אלחו בסלח השם אחת החובות שלנו, אלחום בסלח, את החובות השם ממכם. ראשי חודשים לעמך נתת, זמן כפרה, אתה תעשה את התיקונים שלך השם. אני, תפקיד שלי לשקוע, תחרט ולשקוע. זהו, זה עבודת השם, אומר רבנו הקדוש. אם לא תשכח, לא תוכל לחזור לשם. ויש אנשים שלא יראו תוצאות בחיים שלהם, לא יראו תוצאות. לא צריך להתייאש. אינה מתפלל, ריבונו של עולם, תזכה אותי להיות בעל חסד, תזכה אותי לאהוב לעזור לאנשים. טרמפיסט הראשון שעוצר אותו מסובב את הראש. מה אכפת לך? על הגב שלך שים אותו באוטו, קח אותו, מה? לא, לא רוצה, כן, קורונה אומר, קורונה, שמורונה אומר. מצית כל מיני תירוצים. ריבונו של עולם, כמה נתפלל על חסד? כמה לומד ספרים של חסד? כמה אני יודע כי חפץ חסד הוא? מה אתה רוצה בעולם הזה? חסד. איך אומר הבעל שם טוב? המים לא כתוב איך הם נבראו. כל העולם הוא כף מים, מים למעלה, מים למטה, אוקיינוסים, למה? כי המים זה חסדים, השם רוצה רק חסדים. זה אני לא אומר לך איך נברא המים. אני יש בעולם חסדים, זה מה, עולם חסד, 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 יואלי. זה מה שאני רוצה, תן מעצמך לאחרים. קח בן האדם טרים, תעזור לו בעבר הדירה, תלך איתו לעירייה, דבר בשבילו, בשביל הפקעת, תעשה מה שאתה יכול לעזור לאנשים.
מה שאתה יכול ליהנות אנשים תהנה אותם, כי חפץ חסד הוא. ואיך אומר רבנו הבא שטוב, כתוב תורה תחילתה גמילות חסדים, סופה גמילות חסדים. מאיפה התחילה גמילות חסדים? ויעש השם אלוקים לאדם ושתוק ותנות עור וילבישם. אז אומר הבא שטוב, אבל שהוא ברא את השמש זה לא חסד? נעשה מאורית גדולים כי לעולם חסדו, אנחנו אומרים. למה מתחילים את החסד בכותנות עור? הוא כבר ברא את השמש, שנהנה ממנה, ברא את הירח, ברא את התשעים, את הבעלי חיים, למה זה לא חסד? אז אומר הבא השם, כי עיקר החסד זה מי שעשה לך רע, כמו שאדם הראשון פגח בקדוש ברוך הוא, רמס אותו, ועכשיו אני עושה לך חסד. אחרי שעשית לי רע ואני בא עושה לך טוב, זה עיקר החסד. זה המתנת חינם, זה מה שהשם מחפש. כשאתה עושה חסד לבן אדם, סתם שלא עשה לך, זה טוב, זה חשוב, אבל זה לא עיקר החסד. עיקר החסד זה שבן אדם הרע לך ואתה גומל איתו טוב. כי אתה אומר שאתה עושה רק לשם שמיים. כי השם הוא איש חסד, גם אני. מה הוא גומל חסדים? אף אתה. לא בגלל שיש לי אינטרס, שיגיד לי, ככה אתה, ככה אני השם. זה עיקר החסד. לכן החסד מתחיל בתורה, ויעש השם אלוקים לאדם ושתו כותנות עור. עשה להם בגדים וילבישם. מה, הוא תינוק? לא יודע להתלבש? אומר רבנו בחי דרך כבוד, שלא תראה שאני מזלזל בך. כן, בטח. שלא תראה שאני מזלזל בך שחטאת. עדיין אני מכבד אותך, אני מלביש אותך, כמו שהעבד מלביש את אדונו. דרך כבוד, אומר רבנו בחי. אדם מתפעל חסד, חסד, פעל השם, רוצה לעזור לאנשים, רוצה להקים קרן הלוואות, אני רוצה... רוצה מי שיש לו שבת חתן, לעזור לו, להביא לו, לקנות לו, ללכת איתו. הזדמנות הראשונה שאני צריך לעזור, אני מתחמק. אז אומר הרב, יש אנשים שלא יראו את התוצאות בעולם הזה. שאמר רבנו, זיכרונו לברכה, שיש בעיני האדם עובדי השם, שאין השם יתברך מראה להם מה פעלו כל ימי חיים. רק אחר מותם בעולם הבא יראו מה פעלו. ואמר דבר זה עניין התחזקות לבל ליפול בדעתו מה שכבר עסק בעבודות השם ואינו רואה בעצמו שום פעולה. שום פעולה, לא רואה שום שינוי. כי יש שאינו יכול לראות בימי חייו כל מה שפעל כמלאחר כך. זה עבודת השם, זה מה שהשם רוצה ממך. ככה השם רוצה שתמשיך. לכן אומר רבנו הקדוש שקין בא לקדוש ברוך הוא, אמר לו ריבונו של עולם, אני קינה דמסעבותה, אני חתיכה של תומה. בזוהר אומר קין זה קינה דמסעבותה, זה קין של תומה, זה עץ מלא תומה, חדר מלא תומה. אומר רבנו של עולם, אני מלא תומה, אז מה עכשיו? אז אני מלא תומה, פניך יסתר? גירשת אותי, זהו, אתה גם גרש אותי, לא תקרב אותי אליך יותר? אומר רבנו הקדוש במילים האלה שאמר קין לקדוש ברוך הוא, הגיע לתשובה הכי גבוהה בעולם, למקום הכי גבוה בתשובה הוא הגיע. אני טמא, אני מלא מידות רעות, מלא תכונות רעות, ריבונו של עולם, זהו, תזרוק אותי, גירשת אותי מפניך, זהו, פניך יסתר, לא תסתכל עליי גם שם, ריבונו של עולם, זהו, לא תקרב אותי, לא תעזור לי. אומר רבנו, כי קין עשה התשובה בתכלית התשובה, כמו שכתוב בזוהר הקדוש, וכתב תיובת קין, כי קין פגע מאוד מאוד, כי התגבר בו זוהמת הנחש, בחינת קינה דמסעבותה, מקומות המטונפים, וכשראה בעצמו שהוא רחוק מאוד מכבודו יתברך. אני אדם תאמר, ריבונו של עולם, שהוא ראה שהוא רחוק מאוד, ועל כן אמר, אין לי מקום בעולם, גירשת אותי, אין לי שום מקום בעולם מפניך יסתר, שאני רחוק ונסתר מפניך יתברך. דהיינו מכבודו יתברך, ועל ידי זה בעצמו שהסתכל וראה שהוא רחוק מכבודו יתברך וזכה לבחינת איי מקום כבודו. אז איך אני אשיג אותך השם? אז איך אני אשיג אותך? אנחנו תמאים לנפש אדם, אבל למה אני גרע? אני תמא, אני בגלל זה לא תקריב אותי אליך השם? לא תעזור להתקרב אליך? למה אני גרע לבלתי אקריב קורבן השם במועדו? וזה שכתוב וישם השם לקין עוד, אומר רבנו הקדוש, אמרו במדרש בתנחומה שזרח לו קרן השופר במצחו, שהוא שופר של יצחק, שהוא בחינת היה סל עולה. וזה שכתוב בתיקונים וכתב בתיובת קין וישם השם לקין עוד, כי בחינת הבקשה יהיה מקום כבודו, אני לא מוצא אותך השם, אני לא מצליח לעבוד אותך,
אני מידות רעות, אני לא מצליח לעבוד אותך. איה מקום כבודו, איפה אתה השם? למה אתה נסתר? עדיין אתה סתיר פניך ממני. עדיין אשית עצות בנפשי, יגון בלבבי, אומם. עדיין ירים ראשי אויבי עליי. כמה אויב שלי ינצח אותי, ריבונו של עולם? כמה ינצח אותי יצר? מהזעקה הזאת שיצא לקין מהלב, אומר רבנו הקדוש, הוא זכה להגיע למקום תשובה הכי גבוה בעולם. וזה עיקר התשובה, ועל ידי זה זכה קין לעלות בתכלית העלייה. בבחינת היה מקום כבודו. תראו מה זה, הוא לא השתנה מילימטר, הוא רק זעק להשם מהלב. אז אני יש לי תאומות השם, אז תזרוק אותי, זהו. תשאיר אותי ככה, בלעם השם, ככה את השם. זה מה שהשם רוצה מהאדם, שתזעק אליי. פני השם באוסר רע, להחריט מארץ זכרם, וזעקו, ואדוני שמע, מכל צרותם יצילם. אומר רבי צדק, לא כתוב, השתנו. זעקו! אני זורק אליך, ריבונו שם, תראה איך אני. זעקו ואדוני שם, כל צרותם יצילם. מכל הצרות שלך אני אציל אותך. האדם זועק לשם, תראה איפה אני נמצא, ריבונו, תראה. תראה, ריבונו שם, איזה קינה יש בי, איזה עין רע יש בי, תראה איזה גאווה יש בי, השם. תראה איזה מחלוקת, איזה מחלוקת אני, השם, כל מן רע מתקוטט, תראה מי אני, השם, תראה איזה תמי אני, זה מה שזעקה אין לקדוש ברוך. זה הצעקה שיצא לו מהלב. וזכה לעלות בתכלית העלייה, אתם יודעים, זה משפט זה. זכה להגיע לתשובה במקום הכי גבוה. לכן אומר כתוב אחרי זה, ויקרא את שם העיר כשם בעינו חנוך. למה? יראה לו שהשם נותן לו לבנות ערים, קירב אותו, והתחיל להתחנך בתורה, התחיל להתחנך בעבודת השם. כך אומר הרב. אומר, כן? ויצא קין שמח לפני השם שנתקבלה תשובתו. והיה משתדל להמציא תחבולה, להרגיד נפשו מהום והלאה, להתחנך במעשים רצויים. כי נתן אל ליבו כמה קשה עליו לשרי שורשי טבעו הרע. איזה טבע רע יש לי, מה אני אעשה שנולדתי כך? כי בחד יחמתני מי. מה אתה רוצה ריבונו של עולם? אני בראתי את עצמי, אני בראתי לעצמי את המידות הרעות האלה, את התכונות הרעות האלה, מי ברא לי? אתה בראת לי אותם ריבונו של עולם. מה? כך כתוב בתורה, לא? וילד חנוך ויקרא את שם העיר כשם בנו. אה? אה, הם דורות אחרים, איפה קין, איפה נוח, זה אלף שנה, 1600 שנה אחר כך היה. ולכן המציא עצה בנפשו לקרוא שם בנו ושם עירו חנוך, שיהיה לו אות לסימן תמידי, להזכירו שהוא נצרח לחינוך ורגילות, להתרגל מעט מעט להתקרב לשם. אבל התקבלה תשובתו, יצא שמח מלפני השם, כי הזעקה שלו יצאה מהלב. זעקה שלו יצאה מהלב. מה? לא, אתה בשביל אתה עמדת בניסיון, הבאתי לך ניסיון, עמדת בו, ביקשת, התפללת, רצית, נפלת בסוף, כי אני לא רוצה להראות לך שאתה עומד בזה. כי התיקון שלך לא להראות לך. אבל בשבילי עמדת בזה, בזה שביקשת והתפללת ורצית. זהו. רחמנא ליבא בעי. מה זה הלב? זה הרצונות אני רוצה. רוצה לראות לך את הרצונות שלך. רצונות, הכיסופים שלך, אני לא רוצה לכעוס, לא רוצה ליפול בכעס. אבל נפלתי בסוף בכעס. יכול להיות שאתה מהאנשים האלה שהשם לא רוצה להראות לך שאתה מצליח בכעס. יש אנשים שהשם מראה להם, הנה, הם לא כועסים. אבל יכול להיות שאנשים יש תיקון שלהם, זה לא לראות את התוצאות ולא להתייאש. ככה השם רוצה, שאני לא אראה את התוצאות. ככה השם מביא, זה הכי טוב לנשמה שלי. מה שהשם רוצה אני מרוצה, לי לי לי, מה שהשם רוצה אני מרוצה, לי לי לי, מה שהשם אני מרוצה, מה שהשם רוצה, אני מרוצה, מה שהשם רוצה, אני מרוצה, לי לי לי, מה שהשם רוצה,
אני מרוצה לי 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 מה שהשם אני מרוצה מה שהשם אני מרוצה זה הדעת תדעו לך ורוב טובות העולם הזה והעולם הבא דעת קנית מה זה הדעת? מלקבל הכל בשמחה כמו שאומר רבנו הקדוש להאמין שכל מורותיו שעוברים עליו לטובה זה הדעת זה כל היהדות אומר הפל יועץ וכל טובות העולם הזה והעולם הבא תלויים בדעת למדתי ש"ס משניות אני יודע ש"ס גמרות יש לך דעת? אתה יודע לקבל הכל בשמחה? גנבו אותך אתה שמח? נכנסו לך לבית גנבו 30,000 שקל אתה שמח שלקחו ולא לקח את זה פרופסור מלר בהדסה? אתה שמח? או שאתה קורא למשטרה? שלום, מחלקת, משטרה, מז"פ, בואו מהר, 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 אבל מהר! קשרת למשטרה? אין לך דעת. אתה לא מבין שהשם עשה לטובתך. מה השתדלות? למה? איזה השתדלות? מה להשתדלות? מה השתדלות פה לקרוא למי שמחלל שבת שיעזור לך? בורא העולם לקחת את הכסף, תודה לך השם, איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב. אוי, תודה רבה לך, השם יתברך, שלקחו לי 30,000 שקל, תודה רבה. השם יתברך שלקחו לי 30,000 שקל מה יעדי שפרופסור ייקח לך את זה? ניתוח פרטי? איך אתה טוב השם, איך אתה מרחם עליי איך אתה אוהב אותי ריבונו של עולם זה עיקר היהדות אדם ידע את כל הש"ס ידע משניות תצדקות, יעשה חסדים הוא לא יודע לקבל בשמחה מה שבא עליו אין לו יהדות הוא אומר, הפה ליועץ, אני הולך לפי הפה ליועץ. קרא לכם את הלשון שלו. פה ליועץ כותב את זה מפורש. אומר רבנו, הפה ליועץ, וכן, הוא באמת בדעת תלוי כל היהדות, וכל שלמות האדם, וכל טובות העולם הזה והעולם הבא, וזה כל האדם. דעת קנית, מה חסרת? מה זה דעת? והדעת היא לא לפלפל בחוכמה, אומר הפה ליועץ. זה שאתה הרבה ידען, אתה יודע ספרים, אתה רובוט כזה של תורה. לא! אלא מה? אלא לא המדרש הוא עיקר, אלא מעשה, לקבל הכל בשמחה ובטוב לבב ולהיות שמח בחלקו. מה תעשה לי השם זה לטובתי, אני מקבל את זה. מה שתעשה לי? בוא נושא עולם. החליפו לי תפקיד בעבודה? הכי טוב בעולם. דבר איתם חבר'ה, אולי לא, כן, החלטנו ככה. בסדר גמור. הכל מצוין. הכל טוב, ככה השם החליט, זה הכי טוב בשבילי. זה הדעת. זה תלוי כל היהדות. כל טובות העולם הזה לא תלוי בשכל, תלוי בדעת. איפה נמצא את הדעת? כמה תמונים תחפשנה. אז תבין יראת השם ודעת אלוקים תמצא. זה משהו שמכוסה עם הרבה עפר. יש גלונים של עפר הזה, צריך להביא הרבה בובקטים, לסלק את העפר הזה. צריך להביא שופלים, לסלק את העפר הזה. את הגשמיות שהאדם רואה. הדעת לא נמצאת בספרים, לא נמצאת על פני האדמה, היא נמצאת עמוק באדמה. עמוק באדמה היא נמצאת. אם תבקשנה ככסף, מטמונים, איך את האלה שמחפשים זהב, איך הם מחפשים זהב? אלה חופרים נפט, איך הם חופרים נפט? איפה הם יורדים? קידוחים, וואי וואי, קילומטרים למטה. אתה רוצה למצוא דעת? לא תמצא את זה בבתי מדרש, תחפש את זה למטה, למטה, למטה. איפה מלמדים אמונה, תשאל, איפה? איפה מלמדים אמונה? איפה מלמדים לקבל את מה שהשם עושה? איפה, איפה? איזה ישיבה מלמדים את זה? איפה? אני רוצה לשמוע שיעורים, איפה, איפה? כל מבקש אמונה. מבקש, איפה? אני רוצה לדעת. איך קונים דעת? איפה קונים את הדעת? איפה קונים את הדעת? מי שיבוא, תחפש את הדעת, תמצא אותה. אם תבקשנה. אז הוא אומר הפה ליועץ, וזה תלוי כל היהדות.
הוא אומר הרב, ולפי שהדעת אין מקום להצטער ולא להקפיד ולא לכעוס על שום דבר שבעולם. שאדם יש לו דעת, לא מקפיד על אשתו, כן אמרה לו איפה היא הולכת, לא אמרה לו איפה היא הולכת, כן בזבזה, לא בזבזה. אתה עושה הכל לטובתי השם, מה אני, מה שאתה עושה לטובתי אתה עושה. הבן שלו לא קם לתפילה, לא קם לתפילה, השם רוצה שזה יהיה הצער שלי בחג, במקום שאני אקבל פנדצית בחג, השם אמרה לה שהבן שלך לא יקום בתפילה. אתה רוצה הפנדצית? יבואו חייתים, ישימו לך כל מיני מחתים. חייתים. יגידו לך, אולי אתה חולה קורונה, גם יזרקו אותך שתמות שם. לא, ריבונו של עולם, לא. זה מה שאתה עושה טובתי. לפי הדעת, אומר הפלץ, אין מקום להצטער. ולא להקפיד, ולא לכעוס על שום דבר שבעולם. וזה שאמרו רבותינו, דעת חסרת, דעת קנית מה חסרת. ומאחר שהכל תלוי בדעת, צריך להזדרז מאוד לקנות דעת. אתה חונה לאדם דעת, זה לפני התשובה, לפני הרפואה, לפני הכל. לפני הקורונה, לפני החיסון. מה יעזור לי החיסון אם אין לי דעת? תן לי דעת, אחר כך תביא חיסון. קודם כל תן לי דעת. תן לי דעת. קודם כל אתה חונן האדם דעת. קודם תן לי דעת להבין שהכל זה אתה שעשה לי טובתי. קבל הכל בשמחה. זה עיקר הדעת. קשרה לאישה מבית חולים. אומרת לי הרב, אני 15 שנה עובדת, יש לי מנהלת על הראש. כל יום אני חוזרת לבית בוכה. 15 שנה, כל יום אני חוזרת בוכה. מה היא עושה לי? אין, אוכל לי את הנשמה עם כפית. כל יום השפלות, כל יום בזיונות, כל יום צעקות. והיא הממונה עליי. אני אתפלל עליה שתחליף עבודה, שתחליף שעות. אמרתי לה, פלא יועץ כותב, שאם הקדוש ברוך הוא שלח עליך בן אדם שיצער אותך, אתה מכובד בשמיים. עשו לך כבוד בשמיים, שלא שתקחו לך רופא שיצער אותך. אז כנראה אתה מכובד בשמיים. ככה פלא יועץ אומר. הוא אומר רבנו, הפלא יועץ, ככה הוא כותב. הוא אומר, ידע האדם שאם שלחו לו בן אדם לצער אותו כבוד גדול, עשו לו מן השמיים. דרך אוהבים אותך בשמיים אתה. אומר הפלא יועץ, ואם יבזה אותו בן אדם לא יקפיד כלל ולא יצא לריב, אלא יאמר זה לי האות שאני נתעב ונאלך לפני הבורא מחמת עוונותיי, ולא ביזה אותי האיש הזה כי השם אמר לו כלל, וישמח לי בו מצד אחר, כי השם חפץ לדקו ביסורים אלו שאין בהם חסרון כיס, וכבוד גדול עשו לו מן השמיים. ובלבד שיקבלם באהבה וישמח ביסורים אלו. אומר, עושים לך כבוד, אתה מדם חובד בשמיים. שלחו את המנהל שיצעק עליך, שלחו את הגבאי שיעליב אותך בבקנסת, שלחו את המורה של התלמוד תורה שיזלזל בך. אתה אדם מכובד. אוהבים אותך בשמיים. אם לא היית מכובד, היו שולחים אותך, אמרת להכיל למחלקות בבית חולים שאת עובדת, תראי, זאתי אין לה יד, זאתי אין לה רגל, זאתי אין לה עין, קם בבוקר העין לא עובדת, זה קם בבוקר היד שלו לא זזה. אז ברצות במחלקות שם, מה את רוצה להיות? לא. פללי עלה שתבוא כל יום לעבודה, שלא תפספס יום אחד. התקשרה לי אחרי חודש, אומרת לי, הרב, התפעלתי עליה שתהיה בריאה ותהיה שמחה, אחרי שהתחלתי להתפלל עליה חודש, העבירו את המחלקה. אמרתי לה, הקדוש ברוך הוא יפסיק לכבד אותך, זהו. איי, איי, איי. זה ותן בנו, ותן בנו אמונה, מה להגיד שהכל לטובה, לך תודה. ותן בנו, ותן בנו אמונה שלמה, להגיד שהכל לטובה, לומר לך תודה. ותן בנו, אוי, להגיד שהכל טובה, לומר אוי, ותן בנו, ותן בנו אמונה שלמה, להגיד שהכל טובה, לומר לך תודה. אוקיי.
מרן, כן, מרן, יום רביעי ההזכרה של מרן הקדוש, מרן הרב עובדיה, בטוח הוא יושב בשמיים, רבי נחמן מברסלב, עם הבעל שם טוב, הוא הלך בדיוק בשיטה שלהם, עובדיה רק בשיטה שלהם, אוהב את כולם, קרב את כולם, היה תמיד צץ ושמח, תמיד היה מאושר מה שם נתן לו, יושב שם בשמיים, פנה עלינו, שנזכה לדעת, שנזכה באמת להבין, שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו, הוא אל הטוב, הוא טוב שלא חלו רחמיו, ולא קלו חסדיו, הוא יעשה לנו תמיד רק טוב, הוא עושה לנו רק טוב, חיסו על כל מה שהוא מביא לנו, גם ילדים מפועים בבית, משתוללים, השם, תודה רבה השם, איזה יופי השם, בן של רבי חיים פלאג'י כותב, אבא שלי מעולם לא עיר בתוך הבית שלו שום הערה. ככה הוא כותב רבי יצחק פלאג'י. מימיו לא עיר שום הערה בתוך הבית. למה פה? למה כך? למה ארון? למה לא שמת את זה? למה לא בישלת את זה? למה לא עשית עופות? מה אתה נחשב שעמר יערות? שום הערות בבית. הוא אומר רבי חיים פלאג'י, מהבן שלו אומר. רבי יצחק פלאג'י. הוא אומר כך. הנהגתו איתנו וטיב מידותיו עמהם אין כמוהו בעולם, לא הקפיד כלל על שום עניין מצורכי הבית. פעם לא אמר, מה קניתם? מה זה יקר? מה, למה זה? למה לזרוק לפח? בלתשחית? שום דבר! שום דבר, שום הקפדות, שום טענות, שום... למה הספרים שלו עד היום נמצאים? מה אתם חושבים? שהיה לו שכל? היו הרבה שהיה להם שכל, אף אחד לא מכיר את הספרים שלהם. היה לו דעת, דעת. מפיו דעת או חוכמה, מפיו, מהפה של השם זה הדעת. מפיו, הגמרא אומרת כמו שאדם טוחן אוכל, והבן שלו אומר, אבא אני רוצה את הלחמניה בפה שלך, לא רוצה את הלחמניה בסכין. ואבא מוציא מהפה שלו את הלחמניה ושם בפה שלו. זה נקרא דעת, שהשם מוציא מהפה שלו שם בפה שלך. אתה חונן אדם דעת, זה מתנת חינם. שפקות לשם, פלל כל יום לשם, תן לי דעת. תן לי דעת, השם לא רוצה כלום בעולם, רוצה רק להבין שאתה עושה לי רק טוב, זהו, קבל את הכל מה שאתה עושה, השם. להאמין בך. אז אומר רבי של רבי חיים פלאג'י, לא הקפיד כלל על שום עניין מצורכי הבית. אדרבה, היה מפייס אותנו. ואפילו לקטני קטנים, אנחנו היינו קצת, למה אתה כועס? למה אתה זה? למה? אחד מבני הבית היה כועס, היה מקפיד, היה מפייס אותנו. חיים פרבי, חיים פלאג'י. והיה נותן לכל אחד מחסורו מלא שאלותם. מי שחסר לו, מה, אני תכה תדאג, אני אביך, בשביל אמא שלך תדע, אני תכה תדאג. הוא מעולם לא הקפיד מכל רע שמקימים הילדים. ילדים משתוללים. אף פעם לא, מה זה? שקט, אתה רוצה ללמוד? אם אתה צועק לילדים שאתה רוצה ללמוד, צא לפנסיה. רבי חיים פלאג'י. מעולם לא הקפיד מכל רע. דעת, השם הביא אתם שיפרעו לי, כי השם לא רוצה שאני אלמד עכשיו. השם רוצה שאני אעזור לאשתי עכשיו. דעת. מי מקבל עצמו לעבוד על הדעת? אני מקבל עצמו. מי מקבל עצמו? קיבלנו עצמנו? 1,000 חולי קורונה התרפו עכשיו, דור לכם. היום תשמעו ברדיו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. נשבענו בר סיני.